ארבע מילים ששינו עולם שלם מאחורי הטלפון. קוראים לי מעיין וקס, בתפקיד אני קמשחית, קצינת משאבי אנוש של חטיבה 551, ובתפקיד שלי אני אמונה לדעת מי נמצא איפה, ולאן הוא הולך, ועם מי הוא הולך, וחלילה, אם יש לנו נפגעים, אז לטפל בהם בצורה הטובה ביותר. אין לי מילים להסביר, פשוט את כובד האחריות שיש כדי לנהל את זה. שליטה בכוח אדם, המתפקד, הנפגע, החיבור לעורף, איך מנהלים אירועי נפגעים. אני מקבלת פניות של, תקשיבי, אנחנו יודעים שאתה מוסע, אבל רק אם תוכלי להגיד, הוא לא יצר קשר עם המשפחה, וברור, כי הם בלחימה בלי טלפונים, רק תגידי שהוא בסדר. ואני, שאני בתוך החמל, אני שומעת אותם בקשר, אני שומעת אותם נלחמים, אני שומעת אותם מנצחים. אני שומעת אותם נלחמים, אני שומעת אותם מנצחים. מחזירה תשובה חזרה, הוא תותח, הכל בסדר. הדברים הקטנים האלו נאחזים. אני, כאחת בצבא, ואם אני יכולה לתת נחת לאחת או שתיים מבנות הזוג, אז אני אתן אותו. זה ארבע מילים, הוא תותח, הכל בסדר. ארבע מילים ששינו עולם שלם מאחורי הטלפון.